בעזרת השם יתברך, זכות הרב המחבר יעמוד לכם לכל עם ישראל. אנחנו נלמד מצווה זין בספר החינוך. מצווה שהוא מונה זה אחד ממצוות הפסח. על מצוות קורבן פסח יש הרבה מצוות. אחד ממצוות הפסח הוא שלא לאכול הפסח נע ומבושל. כן. שלא לאכול נע ומבושל, כבר נראה מה הגדרים בדיוק. כן. היום המצווה לא מצויה בזמננו עד שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, אבל אם ירצה בעזרת השם נקווה ונתכונן שיבנה בית המקדש עד פסח בעזרת השם, אז נדע איך לקיים. אתה תוכל לצלות את הפסח, לא תצטרך לשאול את הרב שאלות, איך לצלות, מה לצלות. תדע בדיוק את ההלכות, כן. החפץ חיים בזמנו הקים כולל קודשים, ללמוד את הלכות בית הבחירה, קורבנות, בית המקדש, וכולי, רק לכהנים. הוא היה כהן בעצמו, כן, הוא היה מאוד מצפה ומייחל מתי ייבנה בית המקדש, כן. מסופר פעם שהוא ישב ביחד עם רבי יוסף דוב סולובייצ'יק. באו ראשי הקהל ורצו שהוא יהיה רב בעירם. והוא לא רצה, מיין, אמר שהוא לא יכול ויש לו הרבה עסקים והרבה תרדות וכו'. ואז אמרו לו, ראשי הקהל, כל הקהל כבר מחכה לרב, מתי שיגיע, כולם מחכים לו. אז הוא אמר, אם כולם מחכים לי אז אני בא. אמר חפץ חיים, אם אנחנו כולנו היינו מחכים למשיח, הוא לא היה מאכזב אותנו, מיד היה מגיע. כן? היום נהיה מושג משיחיים, אתה שומע בטח, אתה לא שומע? כן. מה זה משהו, עם ישראל משיחיים, מה זה? ודאי, מה השאלה? הוא בשום פסול, הוא משיחי. ודאי, צריך לחכות לכל רגע שיבוא. כן. ודאי שכך צריך להיות. זהו, אז אנחנו לפחות נדע את ההלכות, איך צולים את הפסח, תוכל לדעת, הכל בצורה ברורה. כן, וזה אנחנו נקיים את המצווה. אז הרב אומר שלא לאכול בשר הפסח נע ובשל, כי אם צלי אש, שנאמר, אל תאכלו ממנו נע, ובשל מבושל במים, כי אם צלי אש. כן? זאת אומרת, הרב אומר שלאכול את הפסח, צריך לאכול אותו דווקא צלי. מה לא? אז התורה כתבה לא לאכול את הפסח נע, ולא לאכול את הפסח מבושל במים. מה הפירוש של הדברים? אומר הרב, העניין הזה שלא יאכול אותו קודם גמר בישולו, ואפילו בצלי. וזה פירוש נע, שהבשר שהתחיל בו מעשה האור ונצלה מעט, ואינו ראוי לאכילת אדם, עדיין נקרא נע. אבל כשהוא חי לגמרי, שלא התחיל בו האור כלל, אין זה בכלל לאו דנע, ללקוט עליו משום אל תאכלו ממנו נע, אבל אסור מדאורייתא, שכל שאינו צלי אש אסרה התורה דרך כלל. הוא פירוש בשל שבישלו במים או בכל משקה או במי פירות, שנאמר הוא בשל מבושל ריבה הכל. טוב, אז אנחנו נדבר קצת על המצווה, מה שהרב מכניס בכמה מילים, תילים של הלכות, של מצוות, מה אנחנו צריכים לעשות. אז מקודם, לפני שנדבר מה בדיוק צריך לעשות וכמה צריך לעשות, אז אנחנו צריכים לדעת שאת קורבן הפסח, כמו שהרב אומר, צריך דווקא צלי אש. איך היה בזמנם, איך היו צולים את הפסח? אז לשים את כל הקורבן פסח, קודם כל דבר ראשון, כולו שלם היו צולים אותו. היו מוציאים את הקרביים שלו, שוטפים אותם, מנקים אותם, והיו שמים את הקרביים על גביו, וככה היו צולים אותו. עכשיו, איך היו צולים אותו? היו מכניסים עץ, כן? מתחילתו עד סופו, יוצא לו דרך הפה, וככה היו צולים אותו על הגחלים, עומד על הגחלים, אתה מסובב כל מה שצריך, כדי שיצלה בכל המקומות. עכשיו, למה היו עושים דווקא ככה? כי לשים אותו על רשת לדוגמה אי אפשר, כן? למה? כי כתוב שצריך צלי אש, ואם יש רשת אז הוא נצלה גם מחמת הרשת.
כי הרשת הרי חמה ורותחת. לכן גם המקל שהיו שמים בתוכו, הוא לא היה אסור שהוא יהיה מברזל. מה היו עושים? היו לוקחים עץ. ואיזה עץ היו לוקחים? עץ של רימונים. למה דווקא עץ של רימונים? עץ של רימונים הוא לא מוציא מים. אז גם אין חשש של בישול מחמת המים. אז היו מכניסים עץ של רימונים, שמים את זה, כנראה אם הוא עבה מדי ובמרחק מספיק, כנראה שהוא לא נשרף. יש רק את החום של זה לצלוץ את הבשר. וככה היו צולים אותו. אז צריך שזה יהיה דווקא צלייה. שומר הרב, גם אנחנו באמת, או שולחן ערוך אומר בסימן תע"א, שאסור לצלות בערב הפסח או בפסח גדי שלם. למה? שלא יגידו, מה? כן, אתה לוקח קורבן עד גיל שנה, או כבש או זה לא משנה, אותו דבר, ואתה צולה אותו, אבל אומר השולחן ערוך, סימן תע"א, שבזמננו אסור לעשות ככה בקורבן שלם, לקחת בהמה שלמה, שא שלם, ולצלות אותו בצורה הזאת. למה? כי אנשים יגידו, הוא צולה קודשים בחוץ, לכן אסור, כן? עכשיו, לגבי לצלות את הבשר בפסח, יש בזה דעות. זה כבר תלוי במנהגים. יש דעות שכן מותר לצלות, שנהגו לצלות בשר, יש מקומות שנהגו שלא לצלות בשר, הרי יש את הזרוע שאנחנו שמים בקערה, כן? עכשיו איך עושים את הזרוע הזה? אז צולים אותו, אבל צולים אותו לפני החג, כן? יש מקומות שהמנהגם לא לצלות בפסח, אז הם לא צולים אותו, רק מבשלים אותו, כדי שלא יהיה, זה כבר תלוי במנהגים. אבל לעשות את כולו שלם, זה אסור, גם בימינו אסור, כן? כי שלא יגידו שאתה מקריב קודשים בחוץ. עכשיו, על כל פנים אומר הרב, אתה צריך דווקא לצלות אותו. עכשיו, כמה לצלות אותו? אתה מגיע למסעדה, אתה מבקש, אתה רוצה לאכול חתיכת בשר, שואלים אותך, איך אתה רוצה אותו? מבושל מדי, צלוי לגמרי, לא צלוי לגמרי, חצי בישול וכולי. איך זה בקורבן פסח? כשאני צולה אותו את הקורבן פסח, כמה אני צריך לצלות אותו? כן? ולא רק זה כדי לדעת כמה אני צריך לצלות אותו, אלא אני צריך לדעת גם מה נקרא חצי בישול, כי כאילו אם אני אצלה אותו מדי קצת, אני אעבור על איסור של לאכול נע, דהיינו לא מבושל לגמרי. ואם אני אצלה אותו מדי, אז אולי זה לא בסדר, כן? מה בדיוק הדבר הנכון לעשות? אז הרב אומר דבר אחד, כלל אחד, אז זה מה שכתוב ברב, הוא לא אומר בדיוק את השיעורים, אבל מה שהוא אומר כזה דבר, אם אתה צולה אותו והוא לא ראוי לאכילת אדם, כן? זה נקרא נע, כן? היום כולם רוצים נע. כולם רוצים נע. יפה. אוקיי, אז אם אתה אתה צולה את זה והוא לא ראוי לאכילת אדם, זה נקרא נע. דהיינו, בדרך כלל אנשים לא אוכלים ככה, אז זה נקרא נע ואדם עבר איסור, שאל תאכלו ממנו נע. עכשיו, מה זה נקרא נע? לא כתוב בדיוק השיעור, כן? גמרא שואלת איך אדע מנע, מה השיעור של נע? ככה שואלת הגמרא, הגמרא אומרת איך שבדרך כלל לא אוכלים. מה השיעור? לא כתוב בגמרא. לכאורה, הגדרים זה כמו לגבי שבת, הרי בשבת אסור לנו לבשל. אדם שבישל בשבת חייב חטאת. כמה זה שיעור בישול בשבת? שאדם חייב על זה, שמבשל בשבת. מה השיעור? בן דורסאי, יפה מאוד. בן דורסאי זה השיעור. מה זה השיעור של בן דורסאי? זה מחלוקת ראשונים. דעת הרמב"ם זה חצי בישול, דעת רש"י שליש בישול. מספיק. שליש בישול זה כבר נקרא מאכל בן דורסאי. מה זה מאכל בן דורסאי? היה אדם שקראו לו בן דורסאי שהוא היה אוכל, רש"י אומר היה ראוותן והיה אוכל את הדברים לא לגמרי מבושלים. כן, כן, כן. נכון. כן. אז ממילא אותו דבר. ממילא לפי רש"י, אז השיעור זה חצי בישולים לפי הרמב"ם, זה שליש בישול, זה כבר מספיק, זה כבר יצא מינה. בסדר? אז למעשה,
אם אנחנו רוצים להחמיר גם את שיטת הרמב"ם וגם את שיטת רש"י, אז אנחנו את הקורבן פסח צריכים לצלות חצי בישול, חצי צלייה, לפחות חצי צלייה, וככה אנחנו יוצאים ידי חובת המצווה של האיסור של התורה, אל תאכלו ממנו נע. כן, בזה אנחנו יוצאים. עכשיו, אותו דבר, רק מה, האחרונים חקרו, יש לנו עוד מקומות שנאמר בהם לא לבשל, נכון? לדוגמה, בשר וחלב. יש בתורה איסור, לא תבשל גדי בחלב עמו. זאת אומרת שאדם שמבשל בשר וחלב עובר באיסור. מה השיעור בישול של בשר וחלב? כמה אדם יבשל, מה השיעור שבזה הוא עובר עליו? אז בפרי חדש ביורה דעה, סימן פ"ח, וגם הקרטי ופלטי, ספר של רבי יונתן אייבשיץ על יורה דעה סימן צדיק ב', כתבו שהשיעור של בישול, שאדם עובר איסור בישול בשר וחלב, זה כמו לעניין שבת, דהיינו בן דורסאי. ברגע שהגעת לשיעור בן דורסאי, עברת את האיסור. אז או חצי בישול או שליש בישול, בזה עברת את האיסור. עכשיו, יש מהאחרונים שחקרו, רצו להגיד שדעת רש"י לא ככה, דהיינו, כי רש"י כותב בגמרא בחולין ק"ח, רש"י אומר ששיעור של בישול בשר וחלב זה כל צורכו. אז משמע ברש"י, שהשיעור שנאמר של בן דורסאי לגבי שבת זה רק לגבי שבת, משהו מיוחד. כי לגבי שבת, העיקר זה שאתה עושה מלאכת מחשבת, עברת את האיסור של התורה של בישול. לא צריך ממש שיהיה מבושל. כן? העיקר שתעבור על מלאכת מחשבת, דהיינו שתיקנת את הבשר לאכילה. אבל בשאר מקומות שהתורה אמרה אל תבשל, הכוונה לא לבשל לגמרי, שיהיה מבושל לגמרי, לא חצי. ככה כותב רש"י. ולפי זה, לפי רש"י, לא יעברו באיסור בשר וחלב בבישול, רק אם זה יתבשל לגמרי, לא יספיק מאכל בן דורסאי. כן? עכשיו, היה מקום להגיד שהיה אותו דבר לגבי פסח. כיוון שהתורה אמרה אל תאכלו ממנו נע, אז גם בזה כוונת התורה לבישול גמור, לצלייה גמורה. זאת אומרת, כל עוד זה לא צלוי לגמרי, אסור לאכול. ככה היה מקום להגיד. ככה כותבים כמה אחרונים לדעת רש"י. אבל ברמב"ם ואותו דבר בספר החינוך שאנחנו לומדים, כתוב שינה זה רק אם זה לא ראוי לאכילה. זאת אומרת, אם זה התחיל להיות ראוי לאכילה, זה כבר לא נע. אז לפי זה, בוודאי שלא צריך כל בישול, כל הצלייה, כדי שלא יעברו את האיסור. אלא מספיק שבישלת חצי בישול וכבר אנשים אוכלים את זה ככה, כבר יצאת ידי חובת האיסור. עכשיו, אפשר להגיד שגם לפי רש"י שאומר שצריך בישול שלם, כן, זה רק בבשר וחלב. אבל בצלייה של קורבן פסח, זה לא ככה. ולמה? מה החילוק? בבשר וחלב אתה מבשל שתי דברים, נכון? הרי אתה לוקח גם בשר, גם חלב, אתה מבשל ביחד. כן? התורה אמרה לך אל תבשל. מה התורה לא רצתה? התורה לא רצתה את הערבוב של שני הדברים שהם יהיו כאחד, כן? אם ככה יכול להיות שרק בישול שלם, רק כשאתה עושה בישול שלם, זה מאחד את כל הטעמים יחד להיות כאחד. אז אולי רק את זה אסרה תורה. אבל לגבי צלייה של קורבן פסח שהתורה אמרה לצלות, שם התורה אין עניין של טעמים ועניינים וכו'. אז ממילא, כל שזה כבר הגיע לשיעור צלייה שאנשים אוכלים, זה מספיק. אז ממילא על כל פנים יצאנו ידי חובה, אם הגענו לשיעור של חצי בישול, חצי צלייה, יצאנו ידי חובה של המצווה. עכשיו, מה שכן, יש עוד כמה הלכות נפרדות, מה קורה לגבי לשים דברים על הקורבן, אפשר או אי אפשר? אתה רוצה על הקורבן פסח למרוח עליו דבש, למרוח עליו יין, שיהיה טעים. כן, כל מיני דברים, אדם רוצה מלח, לא יודע, כן, פלפל שחור, כל דבר, כל מה. אפשר, אי אפשר לצלות אותו ככה, יש בזה בעיה או לא, כן? אז ברמב"ם כתוב, ומביא מה? מה? במליחה, כן, אבל את המליחה עושים לפני הצלייה, כי זה דבר אחד. מה?
מה? אם צולים את הבשר, לא צריך למלוח אותו, כן, נכון. אבל כן, רק דברים מסוימים, כן, כבד ושאר הדברים. אבל על כל פנים לגבי צלייה של קורבן פסח, מה אפשר לעשות, מה אי אפשר לעשות, מה צריך. אז הרמב"ם כותב על פי, אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. תודה רבה. אז בעצם ככה, אם אדם רוצה לשים על הקורבן, רוצה לשים עליו מים, או רוצה לשים עליו מי פירות, או שאר דברים וכדומה, רוצה לשים סילן, לא יודע מה שהוא רוצה לשים. אז ככה, אז ברמב"ם כתוב שהדבר לשים על הקורבן פסח, בצלייה, כמה דברים, מי פירות, מים וכדומה, הדבר אסור. למה? כי עוד פעם, זה נקרא כביכול כאילו הוא מבושל, כן? אף על פי שהוא לא מבושל, הוא צלוי, אבל כיוון שיש פה עוד דברים, אנשים יטעו, בגזרת הכתוב אנשים יטעו, ויגידו שאפשר גם לבשל קורבן פסח. אז זה באמת מדאורייתא זה מותר, אבל מדרבנן זה אסור, כן? אז אסור לשים על הקורבן פסח כל עוד הוא בתוך הצלייה שהוא לא הגיע לנע, אסור לשים שום דבר, כן? אסור לשים כלום. אחרי שסיימת לצלות אותו, אתה יכול לשים מה שאתה רוצה, אתה יכול איך שאתה רוצה לאכול אותו. כשהוא על האש, הוא עדיין בצלייה, אסור לך לשים שום דבר. אחרי שהוא סיים את הצלייה, ירד מהאש, אז אתה יכול לשים מה שאתה רוצה, כן? אז אתה יכול לשים מה שאתה רוצה. אבל קודם, לפני זה, אי אפשר לשים שום דבר. אבל מה כן אפשר לשים? כמו שאמרנו, מלח, תבלינים וכדומה, אין שום בעיה לשים. מה שאתה רוצה. נוזלים, בדיוק. נוזלים אתה לא יכול לשים, זה גזירת דרבנן, שאם תשים נוזלים, יש פה בעיה שיבואו להגיד שאפשר לבשל. אז זה אסור. עכשיו, מה קורה אם אדם צלה את הקורבן פסח לא לגמרי? אז אין בעיה. אז בעצם עדיין נע, הקורבן עדיין נע, זה לא נורא. הוא יכול להמשיך לבשל אותו, להמשיך לצלות אותו, עד שהוא יהיה צלוי לגמרי, זה בסדר גמור. אבל, מה קורה אם הוא צלה את הקורבן פסח, ואחר כך בישל אותו? אחרי הצלייה הוא בישל. בסיר. סיים את הצלייה, הוריד אותו מהאש, חתך אותו לחתיכות, שם אותו בסיר, הוסיף מה שצריך, כל מה שהוא רוצה. זה בסדר, לא בסדר. זה נקרא שהוא אוכל קורבן פסח מבושל או צלוי. מה זה נקרא? זאת אומרת מבושל אסור. נכון? אבל מה הדין אחרי הצלייה? אחרי שכבר צלית, סיימת לצלות אותו. אחרי שסיימת לצלות אותו, אתה אומר, הורדתי אותו מהאש, נצלה לגמרי, הכל בסדר. עכשיו אני רוצה לשים אותו בסיר, להוסיף לו בצלים, להוסיף לו פלפלים, מה שאני רוצה. מה שכתוב מפורש בתורה שאסור מבושל, זה רק לפני הצלייה. דהיינו, לא לבשל. כן, אל תאכלו ממנו, כן. אל תאכלו ממנו נע, ואל תאכלו ממנו מבושל. אבל אולי בבישול הראשוני. לא כתוב מה הדין אם אתה צולב, ואחר כך החלטת לבשל, זה לא כתוב בתורה. זה נחלקו התנאים, בגמרא בפסחים נחלקו התנאים. מה הדין? אותו דבר יש לנו נפקא מינה גם לגבי שבת. כן? אין בישול אחר בישול בשבת, נכון? יפה. מה קורה אם בן אדם רוצה אבל, אחרי שהוא בישל, הוא רוצה לצלות בשבת. זה מותר? זה מותר בשבת לעשות את זה? או שאי אפשר? כבר התבשל, הדבר מבושל כבר. אז אולי אין בעיה כבר לצלות את זה. או שלא. או שלא. זה השאלה. אז בשולחן ערוך בסימן שי"ח, סעיף ה', יש שתי דעות. מה הדין? אדם שבישל דבר, ואחרי שהוא בישל אותו, הוא רוצה לצלות אותו. האם זה מותר או אסור? מאיפה המקור של הדעות האלה? מהסוגיה אצלנו. מהסוגיה בפסחים בקורבן פסח. הרמה מחמיר, ואומר הרמה, וככה האשכנזים נוהגים, שהם לא מבשלים או צולים אחרי, או
אחד אחרי השני. זאת אומרת, לדוגמה, קח דוגמה שקדי מרק. שקדי מרק זה דבר אפוי. כן? אתה אחר כך רוצה מה לעשות? לבשל את השקדי מרק. איך אתה שם אותם בסיר, בכלי ראשון. הסיר נחשב, הסיר של המרק זה כלי ראשון, אתה שם בסיר, זה בסדר? או לא, זה לא טוב, למה? כי הדבר הזה רק נאפה, ועכשיו שאתה שם אותו במרק, אתה מבשל אותו, אז אסור. קח דוגמה קרוטונים, זה דבר אפוי, שם אותו במרק, אתה מבשל. שאלה אם הדבר מותר או אסור, אז לדעת הרמה, וכך נוהגים האשכנזים, אסור לעשות את זה. כן, הדבר אסור. אבל לדעת השולחן ערוך, כן, לדעת השולחן ערוך, אין בזה בעיה. למה? כי אין בישול אחרי צלייה, או אין צלייה אחרי בישול, זה לא משנה. כן? אז ממילא זה דבר מותר, כי זה נקרא כבר דבר מבושל, ודבר שהוא כבר מבושל, אין בישול אחר בישול בשבת. הדבר כבר מתוקן. אז זה לגבי שבת. אבל מה לגבי קורבן פסח? לגבי קורבן פסח הגמרא מחמירה. אחד התנאים. למה? כתוב הוא בשל מבושל מכל מקום. התורה ריבתה. התורה ריבתה שכל בישול כלשהו אסור. דהיינו, גם אם צלית את הבשר, צלית את הקורבן פסח, אחר כך החלטת להעביר אותו לסיר לבשל אותו, זה דבר אסור. אתה עובר בתוך האיסור, אתה עובר באיסור. ממילא את הקורבן פסח אי אפשר בשום דרך כלשהי לבשל אותו. כן? מה קורה אם תבשל אותו במשהו שלא על האש? לדוגמה, חמי טבריה. חמי טבריה זה מים חמים, זה לא על ידי האש. בשבת אם אדם מבשל בחמי טבריה הוא לא עובר איסור בישול מהתורה, זה אסור רק מדרבנן. אז ממילא אותו דבר לגבי קורבן פסח, אדם שבישל קורבן פסח במים חמים שלא על ידי האש, הוא לא עובר באיסור בישול. הוא לא עובר באיסור בישול. מה כן? אבל הוא מבטל עשה. למה? כי התורה אמרה צלי אש. אז התורה רוצה דווקא צלי. אבל את האיסור של בשל מבושל, אל תאכל מנונה ובשל מבושל, זה הוא לא עובר. כיוון שהוא לא אכל ממנו או מבושל, זה לא נקרא מבושל, לא על ידי האש זה לא נקרא מבושל. זה ההלכות שיש בעניין הזה. עכשיו עוד דבר שצריך לברר, מה שהיו צולים אותו, הם היו צולים אותו, מתי היו צולים אותו? באיזה תאריך היו צולים אותו? אז את הזמן שהיו צולים אותו בט"ו בלילה, זאת אומרת, בי"ד היו כולם שוחטים את הקורבן פסח בבית המקדש, בט"ו בערב, אז היו צולים אותו, כן? אז היו צולים אותו, אם י"ד היה חל בשבת, אז היו מחכים בהר הבית, עד שהיה חשיכה, ואז היה יכול יוצא שבת, ואז הם היו יוצאים ומבשלים אותו, כן? אבל כל דבר שהוא לא נאסר, זה רק דבר שהוא בישול, כן? כבוש או מלוח, כן? אף על פי לעניין דוגמה בשר וחלב. אם אתה כובש בשר וחלב ביחד, או מולח, זה אסור. למה? כי אחד מפליט לשני, כן? אם זה היה כבוש ביחד 24 שעות, מעת לעת, אחד מעביר לשני. וכבוש כמבושל. אותו דבר מלוח כמבושל. מה הדין לגבי קורבן פסח? לגבי קורבן פסח זה לא. למה? כי לגבי קורבן פסח צריך רק מבושל. מה שהתורה אסרה זה רק בישול באש. משהו לא בישול באש זה מותר. תודה. עכשיו, מה הטעם של מה? אדם שעושה לקורבן פסח כבישה במלח או כבישה בזה, אין בזה, הוא לא עובר באיסור בשל מבושל. זה לא נקרא שהוא אכל מבושל. כן? הוא יכול לאכול את זה בתור קורבן פסח, כי זה לא נקרא מבושל. כן? אם הוא עשה את זה כמובן אחרי צלייה, אם הוא עשה את זה בלי צלייה, אז הוא לא עבר איסור על בישול, אבל מצד שני, הוא לא קיים את המצווה של צלי. תורה רוצה שתורה צלי.
אוקיי, אז אין לכם למה. אז אם מלכת את הבשר שהוא חי, לא עברת על איסור בישול, אבל גם לא קיימת את מצוות כי אם צלי אש. זה לא קיימת. אבל אתה מצוות קורבן, הוא כן קיים? קורבן הוא קיים כבר בבוקר, בצהריים. ביום י"ד הוא שחט הקורבן, הוא קיים את המצווה של קורבן פסח. עכשיו יש עוד מצווה, לאכול את קורבן פסח. את המצווה של אכילת קורבן פסח הוא מקיים בלילה. עכשיו, התורה אמרה, את המצווה של קורבן פסח, אני רוצה שתאכל, תעשה בדברים מסוימים. איך? לא מבושל, לא נע. אז אם עכשיו מלכת את הקורבן, אכלת אותו כבוש, או אכלת אותו מלוח, וכדומה, מעושן וכדומה, אמנם לא עברת על איסור בישול, לא עברת על לאו שאל תאכלו ממנו בשל מבושל, אבל מצד שני, לא קיימת את העשה של אכילת קורבן פסח צלי, כי התורה רוצה שתאכל אותו דווקא צלי. את זה לא קיימת. עכשיו, מה העניין של לאכול את הקורבן פסח דווקא צלי? מה הנקודה? מה באמת היה אכפת לתורה איך אנחנו נאכל? הרי האדם שמביא קורבן פסח, קורבן לבית המקדש, חטאת, שלמים, כן? אשם, כל הקורבנות. אפשר לאכול אותם איך שאתה רוצה, הכהנים היו אוכלים אותם איך שהם רוצים, ואם זה קורבן שמותר לזרים כמו שלמים, אז היו אוכלים אותם איך שהם רוצים. אתה יכול לאכול אותו צלי, אתה יכול לאכול אותו מבושל, אתה יכול כבוש, איך שאתה רוצה. הגמרא דורשת למושכה, כדרך שהכהנים אוכלים, איך שנוח להם, איך שטוב להם הם אוכלים. מה קרה בקורבן פסח שהתורה דרשה דווקא לאכול אותו צלי? וגם היא אמרה לנו לא לאכול אותו נע, לא מבושל לגמרי, מה העניין? אז בואו נראה קודם כל מה שהרב כותב ונראה מה אפשר להוסיף על זה. מה הסיבה לזה? אומר הרב משורשי המצווה, מה שכתבנו בשחיטתו, לזכור נס יציאת מצרים, וזהו שנצטווינו לאכול צלי דווקא. למה? לפי שדרך בני מלכים ושרים לאכול בשר צלי, לפי שהוא מאכל טוב ומותאם, אבל שאר העם אינם יכולים לאכול מעט בשר שתשיג ידם כי אם מבושל, כדי למלא בטנם. ואנו שאוכלים הפסח לזיכרון שיצאנו לחירות, להיות ממלכת כהנים ועם קדוש, ודאי ראוי לנו להתנהג באכילתו על דרך חירות ושירות. עוד דבר אומר הרב, עוד טעם בעצם, שררה. עוד דבר אומר הרב, מלבד שאכילת הצלי יורה על החיפזון שיצאו ממצרים, ולא יכלו לשהות עד שהתבשל בקדירה. כן. את שני הטעמים, את הטעם השני כותב הרמב"ם במורה נבוכים. כן? הטעם השני שהרב כותב, שלמה אוכלים את הפסח צלי? כדי לזכור את יציאת מצרים שהייתה בחיפזון. אם נחשוב יציאת מצרים שהייתה בחיפזון, לא היה להם זמן. הם היו צריכים לצאת מהר. עכשיו, אם אדם רעב ורוצה לאכול משהו מהיר, רוצה לעשות איזה אוכל מהיר, מה הוא עושה? הוא עושה צלי, זה הדבר הכי מהיר. אם אתה רוצה לבשל בקדירה, זה לוקח הרבה זמן. לוקח זמן לבשל בקדירה בשר, במיוחד בשר. התורה רצתה שנזכור את הזיכרון של יציאת מצרים, איך שיצאנו בחיפזון. כדי לזכור את יציאת מצרים שהייתה בחיפזון, אנחנו צריכים לאכול את זה דווקא צלי. כי צלי זה מורה על החיפזון, שיצאנו ממצרים. כן. אבל עכשיו, אני רק מעיר שהטעם הזה של האכילת צלי בגלל החיפזון, זה רק טעם למה לא לאכול ממנו מבושל, אלא הצלי. אבל זה עדיין לא מסביר לנו למה לא לאכול נע. לא מבושל לגמרי, אין לנו הסבר לזה עדיין. כן? הסבר לנע למה לא לאכול זה קשור לטעם הראשון. למה? בטעם הראשון אומר הרב שהסיבה שאנחנו אוכלים צלי, למה אוכלים דווקא צלי אומר הרב ולא מבושל? כדי להראות דרך חירות. אדם שרוצה לאכול בשר ואין בשר בשפע, מה הוא עושה? שם אותה בשר בקדירה, מוסיף בו בצלים, מוסיף בו דברים, מוסיף בו זה.
ככה הוא שבע. אבל אדם שהוא בן חורין, יש לו בשר בשפע, יש לו הכל, כמו שר וכדומה, מתנהג כמו שר, אוכל את הבשר כמו שהוא. אוכל את הבשר כמו שהוא, ככה הוא מראה דרך חירות. אם כך, התורה דרשה דווקא אצלי. למה? כדי להראות, לזכור את יציאת מצרים, שאנחנו בני מלכים, ואנחנו לא כמו העבדים, שאין להם מה לאכול, שאין להם, הם סמוכים על רבם וכו'. אלא להראות שאנחנו נהיינו שרים. כן, פרשת השבוע, כי כן, הקדוש ברוך הוא קרא ליעקב ישראל, כי שרית, מלשון שר, שררה. גם אנחנו ביציאת מצרים, נהיה עם ישראל עם קדוש, כן? נהיה שר, לכן הם אוכלים דווקא אצלי. זה עוד סיבה. עכשיו הטעם הזה זה טעם לא לאכול מבושל, אבל זה גם עוד טעם, זה גם טעם גם לא, למה לא לאכול נע. מי אוכל דבר שהוא מבושל ככה? לא לגמרי. אנשים עבדים שאין להם זמן, שזמנם לא ברשותם וכו'. או מי שהוא בעל התאווה, אדם שהוא בעל תאווה, ואין לו זמן לחכות לאוכל, התאווה שלו גוברת, אז הוא יאכל את הבשר ככה גם כשהוא עדיין חצי מבושל, הוא לא מבושל לגמרי. זה התורה רצתה להגיד, עד עכשיו היית עבד, נגמר, זהו. היום אתה בן חורין, אתה עבד לקדוש ברוך הוא, אז אתה לא יכול לנהוג כמנהג העבדים, לאכול את הבשר לתאבון, לתאווה, סליחה, כן? ואתה חייב לאכול אותו בדרך חירות, דרך בן חורין, דרך שר, ככה אתה צריך לאכול את הבשר. זה עוד סיבה שהתורה אמרה לא לשבור בו עצם. למה לא לשבור בו עצם? נראה להלן את ההלכות בזה. אבל אתה לא שובר בו עצם, למה? כי מאותו סיבה, אתה נוהג דרך חירות, אתה נוהג דרך שררה, ומי שיש לו בשר בשפע לא מתבזבז על החתיכות של העצם, כאילו הוא אוכל בשר, בדיוק, לא שובר את העצמות, לא לוקח את הבשר שצמוד לעצמות, כאילו מה שנקרא שיש חשש שהוא ישבור את העצם. אז זה מה שהתורה רצתה דרך חירות. עכשיו אם אנחנו גם כן באריז"ל כתוב בספרים, שנע זה ראשי תיבות נעמה איגרא. מה זה נעמה איגרא? הוא אומר האריז"ל נעמה איגרא זה שמות של החיצונים, של הכוחות הטומאה. ממילא כוחות הטומאה נדבקים בדבר איפה שיש תאווה, אז הם נדבקים לדבר, וכשהם נדבקים לדבר ואדם אוכל בתאווה, אז נכנס לו לגוף, ואז הם מושכים אותו למקומות לא טובים, יכולים למשוך אותו לעבירות, לכולי, כל מיני כאלה מקומות. התורה אמרה לו, אתה עכשיו כבר שר, אתה ברשות עצמך, ברשות הקדוש ברוך הוא. אתה לא נתון לכל מיני כוחות טומאה שהיו במצרים, נגמר הכוחות טומאה שהיו במצרים. ממילא אתה לא יכול לאכול ממנו נע, כן? החידה בספר עבודת הקודש כותב, שהדבר שהכי צריך להקפיד בו, כן? גם משלה כותב כך, הדבר שהכי צריך להקפיד בו זה האכילה. למה? סיבה פשוטה אומר, כיוון שבאכילה האדם שאוכל זה נהיה חלק מהגוף שלו. אז אם זה נהיה חלק מעצמך, אם כך אתה חייב שהחלק מעצמך יהיה בצורה קדושה, כי אם לא, אז הוא ייקח אותך למקומות לא טובים, משפיע, בדיוק. מה אומרת עד שיתפלל אדם שכנסו דברי תורה הם בתוך מאב, יכנסו שלא יכנסו תאוות לתוך מאב, כן? עוד כתב שם שהוא היה נוהג לא לאכול רק מסעודת מצווה לסעודת מצווה, כן? זאת אומרת, אתה אוכל רק בסעודת מצווה, ואז האוכל קדוש, ואז משפיע לך לקדושה. ממילא התורה אומרת, אל תאכל ממנו נע, אתה אוכל ממנו נע בצורה של תאווה וכו' וכו', זה לוקח אותך למקומות לא נכונים. זה הסיבה אחת. עכשיו במהר"ל כתוב עוד סיבה. במהר"ל כתוב למה לאכול את הקורבן פסח דווקא אצלי, אומר המהר"ל, זה גם יתקשר לנו עכשיו לפרשת השבוע, שיהיה בעזרת השם, פרשת השבוע, פרשת מכירת יוסף. כתוב האחים לקחו את יוסף, והתבלו את הכתונת בדם, טבלו את הכתונת בדם, לקחו את הכתונת, טבלו אותה בדם, ואמרו לו טרוף טורף יוסף, חיה רעה חלתו. יעקב אבינו מבכה על בנו אהובו, חשב שמת,
חיה האכלתו, כן. עכשיו אומרים חכמים, למה ירדו ישראל למצרים? למה ירדו ישראל למצרים? ירדו ישראל למצרים בגלל לתקן את חטא מחירת יוסף. לכן ירדו למצרים. זאת אומרת, בגלל מחירת יוסף למצרים, לכן גם מתגלגל שעם ישראל ירדו למצרים. ומה העניין במחירת יוסף? ברגע שהיה הפירוד הזה, והחוסר אחווה בין האחים, כן? זה גרם שעם ישראל ירד למצרים. ומה יקרה שעם ישראל ירד למצרים? שם עם ישראל ישיג את האחדות המושלמת. למה? כי כשיש צרות לעם ישראל, מתאחדים. עוד דבר, מה קורה כשכולם נהיים עבדים? כולם שווים, כולם אותו דבר. אין אחד יותר מהשני, פחות מהשני, אחד ככה, אחד, כולם עבדים. כולם אותו דבר. אף אחד לא ירים את ראשו מעל חברו, כן? איך אמר הרב האדמו"ר מקלוזנבורג אמר, היה בשואה, הוא אמר בשואה כולנו היינו נראים אותו דבר. היינו חסידים, ליטאים, היו חילונים, כופרים, כולם היו מגולחים. אף אחד לא היית שם לב מי הוא חסיד, לא היית שם לב מי הוא ליטאי, מי כופר, כולם נראים אותו דבר. ואז נוצרת האחדות. עם ישראל ירד למצרים, מה קורה למצרים? נהיו עבדים. מה קורה כשאדם עבד? נשבר לו האגו שלו, שגורם לו להיפרד מהחבר שלו, זה מה שגורם לו. לכן עם ישראל ירד למצרים. עם ישראל ירד למצרים, הקדוש ברוך הוא ציווה אותם בקורבן פסח, מה הוא ציווה אותם? לטבול את הכותונת בדם. לטבול את האזוב בדם. לשים על שתי המזוזות ועל המשקוף. למה? כדי לתקן את הטבילה שטבלו בדם, את הכותונת של יוסף. כדי לתקן את זה, אז עשו את זה. נמצא שכדי לתקן את חטא של האחדות שהיה אצל יוסף, לכן הם ירדו ממצרים. אומר הרב, אותו דבר קורבן, אומר המהר"ל, אותו דבר קורבן פסח, אנחנו אוכלים אותו דווקא צלי. מה קורה, מה יש בצלי? אם אתה לוקח בשר ואתה מבשל אותו, מה קורה לבשר? הוא מתרחב, יכול להתפורר גם וכו'. ברגע שאתה רוצה להצמית את הבשר, אתה רוצה להקשות אותו, שיהיה אחד הבשר, מה אתה עושה? לא צולע אותו. כן? מתכווץ, ככה גם המבינים אומרים שצריך קודם כל לצלות את הבשר אם אתה רוצה לבשל אותו. כן, הוא נצמד ושומר על עצמו. זאת אומרת שהצלי עושה את הדבר אחד. זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה להראות לנו בקורבן פסח ולהזכיר לנו. כדי שנהיה אחד על ידי הקורבן פסח, אני מבקש מכם דווקא צלי. בישול הוא מפרד את הבשר. אני רוצה להראות לכם ולהזכיר לכם למה ירדתם למצרים. למה ירדתם למצרים ולמה עליתם באותו זכות. וגם עליתם למצרים. ואותו דבר מתבטא לנו הקורבן פסח, כי קורבן פסח אנחנו אוכלים אותו דווקא בחבורה. אין קורבן פסח לבד. אדם לא יכול לאכול 40 קילו בשר לבד. מה הוא עושה? לוקח קורבן פסח, מביא איתו עוד חברים, כמה שאנשים יכולים לגמור את הקורבן. הרי מה שנשאר מהקורבן אחרי חצות, או לדעת הרמב"ם עד בבוקר, זה נקרא נותר, זה אסור לאכול. אדם שאוכל את זה חיובו כרת, אסור לאכול. אז אתה חייב לגמור את כל הבשר עד הבוקר או עד חצות. עד חצות זה לא הרבה זמן, כן? אז אם אתה רוצה לגמור את הכל עד חצות, לדעת רוב הראשונים, כמו רבי אלעזר בן עזריה, אז אם ככה, אתה חייב לגמור את זה עד חצות. אם אתה רוצה לגמור את זה עד חצות, צריך להביא עוד אנשים. אתה חייב חברות, מה? מי? לא, הם היו עושים איתך, אין איך לעשות אצל מישהו אחר. את הקורבן פסח כולם היו קונים ביחד. זאת אומרת, אם החלטנו שכדי לגמור את הסה הזה, אנחנו צריכים 40 איש. דוגמה, החלטנו בסה הזה יש 40 קילו. 40 קילו מספיק ל-40 אנשים, אז אני בבית נגיד 10, הוא עוד 5, הוא עוד 7, כן? אני שוחט את הקורבן פסח בצהריים, אני שוחט אותו עבור כל ה-40. אז כולם יוצאים ידי חובה בקורבן פסח אחד, כל אותם 40. ואז אנחנו אוכלים אותו גם כן יחד. ולא רק זה,
אם אתה אוכל פה, אתה לא יכול לקחת מהקורבן פסח ולאכול שמה, להמשיך לאכול בבית אחר. אתה חייב לגמור את הקורבן פסח דווקא בבית הזה. זה הכל, כן, גם אנחנו עושים ככה בזכר לאפיקומן. אנחנו לא אוכלים בשתי מקומות האפיקומן, כן? כך נאמר בשולחן ערוך בהלכות פסח. למה? זה זכר לקורבן פסח, כנ"ל. אנחנו צריכים לאכול את זה ביחד. למה? זה גם כן לעורר את האחדות, את הדבר הזה, את המושג הזה, לתקן את מה שהיה לנו פעם, שלא יצא לנו, כן? בעזרת השם, רצון, ירצה השם, שיגאלנו במהרה בימינו בזכות האחדות, ניגאל במהרה בימינו, נזכה להקריב קורבן פסח בשלמותו, אמן.